בואו נראה איך נראה תהליך ה-DevSecOps של גיטלאב. אנחנו נראה תהליך קלאסי שניתן תמיד גם לשנות, לשכלל ולשלב עם כלים אחרים. דרך הפלואו גם נראה כמה best practices. אז הגרף נראה בהתחלה די מורכב במבט ראשון, אבל הוא די פשוט להבנה, אני אסביר הכל. אז בצד שמאל אפשר לראות שכל עבודה מתחילה באישו כחלק מהתכנון. אישו זה פיצ'ר חדש או תיקון באג, וניתן לשתף את האישו בין כמה מפתחים, בין אנשי המוצר, אולי גם עם לקוחות וכדומה, כל מי שקשור. את האישו ניתן להגיד למיילסטונס, ומיילסטון כשמו כן הוא מציין אבן דרך, זה יכול להיות שחרור גרסה, ריליס או ספרינט, או כל דבר בעל משמעות לפיתוח שלכם. המיילסטון לרוב יאגד אישוז ומרג' ריקווסט שקשורים אליהם, ואני עוד מעט אסביר מה זה. עכשיו מעליו, וזה אופציונלי, יש ישות בשם אפיק, שמאגדת כמה פיצ'רים, ויכולה גם לאגד מיילסטונס. אפיק זה ישות גדולה יותר שמכילה כמה אישוז, והיא מקובלת בפיתוח אג'ילי. וכשמפרקים אותה למשימות, אז כל משימה תהיה אישו. עכשיו אנחנו פה, וכאשר עושים אסיין אישו, בעצם משייכים את המשימה לפתח מסוים. ואז נוצר לנו מרג' ריקווסט בגיטלאב, ואוטומטית נוצר יחד איתו גם פיצ'ר ברנץ', שזה קו הפיתוח הפנימי הזה שאנחנו רואים, ושם המפתח יעבוד על הקוד שלו. שם הוא גם יעשה קומיט, וגם ישתף אחרים על ידי שליחה לשרת כפעולת פוש מדי פעם. ואז למעשה נניח כשמריצים פוש, אז יתחיל לרוץ פייפליין, שיכול למעשה להריץ כל מה שאנחנו רוצים. בילד, בדיקות אוטומטיות, בדיקות על הקוד, בדיקות סקיוריטי על הקוד, בדיקות סטטיק אנליסיס, בדיקות לייסנס, בעצם בדיקות UI, כל דבר שנרצה שירוץ. ועכשיו אנחנו רואים פה למשל בדוגמה שחלק מהדברים עברו בהצלחה כי הם ירוקים, ויש משהו מסוים שהוא נכשל, אדום, ובהמשך גם עוד מעט נראה את זה גם מזווית אחרת, מפורטת יותר. עכשיו באזור הזה אנחנו עושים ריוויו לראות את התוצאות בהתאם לפוליסיז שיש לנו בארגון, זה גם דרך לשתף פעולה בין העובדים וכל בעלי העניין וגם לתעד את העניין. עכשיו הריוויו אפ זה מה שאנחנו רואים עכשיו, זה משהו אופציונלי אבל משהו שימושי מאוד, שיכול לבדוק את הפיצ'ר הזה גם בצורה מבודדת ומעמיקה יותר וגם אפליקטיבית, כלומר להריץ את זה בצד בצורה שלא מפריעה לאחרים. אפשר להטמיע את זה בקוברנטיז או להפיץ את זה, לעשות דיפלוי לכל מקום אחר, וככה אפשר לראות בעצם את האפליקציה שלנו בשלמותה, כולל ה-UI, כדי לבדוק כל מיני אספקטים אפליקטיביים, ואפשר בעצם לתת את הסביבה המבודדת הזאת למשתמשים, לאנשי פרודקט וכדומה. עכשיו, אחרי שיש לנו את כל האישורים וכל הבדיקות עברו, אנחנו ממזגים את הפיצ'ר לברנץ' העיקרי, משחררים ועושים deployment.